אפשר להתחיל? כבוד רבי יוסף רומנו, יישר כוח גדול. אנחנו נמצאים לפני תשעה באב. אבל פיקודי השם ישרים שמחי לב. ואני אספר לכם סיפור קצר. אתמול קרה לי, לפני 25-26 שעות, והמסר דיבר אליי, אני אעביר אותו אליכם, ומיד ניגשים להלכה. אתמול היה לי שיעור בירושלים, ואתם יודעים, ירושלים אתמול הייתה פקוקה, חסידי קפלן, היה בלגן. קיצור, אני עברתי את הכל, נכנסתי לכביש המנהרות. כביש המנהרות לא זז, אולי שעה וחצי אני עומד. זוחל כמו נמלה. עכשיו, למה ככה? זה אמור להשתחרר, לא זז. עד שהגענו למנהרה, בתוך המנהרה, מסעית בטון עומדת. קשה למשטרה, איך אין פה שוטר? קצת יעצור, יעשה תורנות. אמרו לנו כבר. תבין, הוא עומד, עושה אורות זה, תופס את כל הנתיב, הנתיב הנגדי כולם זורמים, ואלו מסכנים עד שמצא אחד להשתחל טיפה, תבינו מפה שתי נתיבים, זה שעם שעתיים ומחכים. מה עשיתי? הגיע התור שלי, קחתי עקיפה, רצתי קדימה, לאחד כעשיתי לו אורות גבוהים, תעצור, לא מבין מה אני רוצה, חסמתי אותו, עשיתי לו, תן לי 2-3 דקות. ואז אני נותן לחבר'ה המסכנים שיזוזו, דאגתי לאלו שעובדים שעתיים. כל מי שעובר צריך להשיג וידאו. מנוול, משוגע, מה אתה עומד? ואני יושב צוחק, אין אחד שעבר ולא קילל אותי. אתם לא, אני רוצה את התנועה בשבילכם, אנחנו פה 2.5 שעות עומדים, אתם עומדים פה. אני עושה את הכל כדי להוריד לכם קצת אוויר, כל מי שעובר, אידיוט, משוגע, קללות את זה. מה המסר? לא המסר, ודאי שיש מסר קו זכות, יש פה מסר אחר. הרבה פעמים אנחנו באים בטענות, וקודשה ברכו מעכב דברים. מה אתה מתעצבן? הוא מעכב שם כדי להכין לך משהו יותר טוב. תירגע. רק אתה לא רואה את המסלול. זה ככה... אמרתי, נשתף את החברים. אתה יכול ללכת, אם רק בשביל זה באת. לא, שב, שב. הלאה. בסדר, אנחנו רבותיי, מתקרבים, כמו שאמרנו, מנהגי האבלות הולכים ועולים. היום המר והנמהר זה תשעה באב. כמובן שאנחנו בציפייה, חלק מהאבלות של החורבן, חלק מהאבלות של החורבן, זה הציפית על ישועה. אנחנו בוכים על הדבר ומתחננים ומצפים. כן? זה עצמו, וזה עצמו מביא את הגאולה. כמו שאמרנו, כאן מתאבל על ירושלים, זוכה ורואה. לא יזכה, זוכה. כי אתה במהלך הזה בונה. יש הלכה, מה זה הלכה? זה סוגיה הלכתית שכבר כמה שנים לא נגעו באף אחד. כי תשעה באב חל סוף שבוע, אז לא היה לנו שבוע שחל בו, ולא היה גם דיני סעודה מפסקת. אז ניתן נגיעה קודם כל לדיני סעודה מפסקת, צריך לדעת, סעודה מפסקת זה סימן בשולחן ערוך, צריך לדעת מה מותר לאכול ומה אסור לאכול ומתי, וזה הלכה למעשה, בעזרת השם, היא רצון שיהיה הלכה ולא למעשה, יבנה הבית, זכה לשופרו של משיח, והכל. רבותינו קבעו לנו, למנהג האבלות, לא נאכל בסעודה מפסקת שני תבשילים. אסור. אסור לאכול שני תבשילים. תבשיל אחד בלבד. מה זה תבשיל אחד? כותב מרן השולחן ערוך, גם אם אתה אכלת מאותו מין בשתי קדרות, יש פה משפחה גדולה, ועשו כמה סירים, כך כותב מרן. אומר, בדבר, שימו לב, זה אחד. עכשיו, מה קורה בדבר שאני מערבב אותו? הנה, שמתי בסיר, דוגמה, אורז מג'דרה, נכון? לחם עדשים, זה דבר שרגילים לעשות. עשיתי שקשוקה, שזה עגבניות עם ביצה, זה מקובל לעשות. אומר מרן, מה שמקובל והתבשל ביחד, זה נקרא תבשיל אחד. עכשיו, מה זה התבשל ביחד? יש חידוש שאני אומר אותו,
ואני שאני אומר אותו תמיד, תמיד אני אקדים, ותמיד אמרתי את זה בצורה שאת מקצת חטאי אני מזכיר היום. אמרת האמת, אסור לשקר. זה החידוש הזה התחדש בעיצומו של תשעה באב. והייתה לי שמחה גדולה באותה שנה. סליחה שאני מחייך גם. אגיד את האמת. זה היה תשעה באב לקראת הצהריים, עסקתי בסוגיה הזאת לזה, ובאמת הייתה לי שמחה גדולה באותו שנה. וזה רבותינו אמרו, גם שלומדים הלכות זה, לא ללמוד אותו בעיון. זה טעיתי, אבל יצא משהו טוב מזה. מה קורה, אדם רוצה לאכול סעודה מפסקת, קוסקוס פרווה. מה זה קוסקוס פרווה? קוסקוס הולך סיר מרק ירקות, זה תבשיל אחד. אבל יש לך גם כן את הסיר של הסולת, שגם הוא מתבשל. וזה שני תבשילים. ואי אפשר להרבב, אי אפשר להרבב שתי תבשילים שהתבשלו כל אחד בקדירה בנפרד. אם הם התבשלו ביחד, זה תבשיל אחד. אבל אם זה שתיים, אני לא יכול לתת לך עכשיו דג, כן? ואורז. דוגמה. למה? זה שתי תבשילים, הוא לא מתבשל, לא התבשלו אותם ביחד. וקוסקוס, איך? מה לא תבשיל? זה מבושל, זה לא אפייה. אם זה מאפה, אתה צודק. זה בא בעידוי, נכון? כך עושים קוסקוס. אז אני מדבר על קוסקוס המקורי האורגנל. מה זה הקוסקוס האורגנל? שלא מה שעושות היום הצעירות שלא יודעות, סיר קוסקוס וסיר זה, לא. יש סיר מרק עם ירקות, ברוך הבא תומר. סיר ירקות, ומעליו יש סיר עם חורים שבו נמצא הסולת. והעדים של המרק מבשלים את הסולת. כותב הגינת ורדים בהלכות ברכות, לא קשור לתשעה באב. אומר בדיני ברכות, בדין של רוב ועיקר וטפל, שהכל ביחד, אומר אני מחשיב את הבישול הזה לתבשיל אחד. אמרנו לפי זה, אותו דבר פה בתשעה באב. נכון שיש פה שתי תבשילים, אבל הצורה שלהם שמתבשלים ביחד, נכון לא באותה קדרה, אבל קדרה על קדרה היא לא אטומה, היא מהחורים, מהעדים של התחתון, עובר בחורים של העליון. והם סגרו מסביב, זאת אומרת נחשב כקדרה אחת, וממילא כתבנו הלכה למעשה, מותר לאכול סעודה מפסקת קוסקוס פרווה. שזה בעצם שבושל בצורה שאני אמרתי. איך? מי ש... לא, אז תעשה קוסקוס אורגנל, מה הבעיה? השבת הייתי בירושלים. גם מי שלא נהג, מה זה לא נהג? אין פה מנהג, צורת בישול. מי שעד היום לא בישל ככה, ושאתה רוצה לבשל ככה, תבשלי ככה, מה הבעיה? תעשי ככה. אני אגיד לכם סיפור, הייתי השבת בירושלים, שכונת רמות. אז בצהריים אחרי מנחה מסרנו שיעור. עכשיו תלמיד חכם אחד, ישב שם. ואני מדבר ללכות שעה באב וזה. ואז הוא אומר, תשמע, אני רוצה לספר לך סיפור, הרים את היד, אומר זה. הוא אומר, הייתי זוג צעיר. הוא מרוקאי נשוי לאלג'ירית. אומרנו, זוג צעיר, וערב תשעה באב, אלג'יריים הולכים קוסקוס. אומר, הלכתי לגאון הגדול רבי שלום משש. זכותו תגן בעדכם ובעדנו, אמן. אמר לו, כבוד הרב, הוא עברך צעיר. מה זה, מותר? איך זה הולך? אומר לו רבי שלום משש, זה בסדר. הוא לא פירט מה שאני אמרתי, כן? אמר לו, איך שהם עושים את הקוסקוס בצורה, זה בסדר גמור. אז נהניתי גם שתן אדם סייע. עכשיו, כל המאפים רבותיי, לחמניות, פיתות, לחמים, או תכף ניגע בעוגות, כן? הם לא נקראים תבשיל. מאפים זה לא תבשיל, זה מחוץ מהתבשיל. אבל עוגות להנאה, מה זה עוגות להנאה? הוא רוצה לאכול עכשיו לפני פתיחת הצום בסעודה מפסקת, לאכול עוגת קצפת. לא מתאים. זה הפוסקים אומרים, עוגות לתענוג לא. בורקס, רוגע לך, אלו, ואתה אוכל כדי למלא את הבטן. לא בשביל להתפנק, לא עכשיו להתענג. זה אפשר בסעודה מפסקת. איך? כן, עכשיו, סלטים חיים, איך? פסטה, מבשלים את זה ביחד. דרך כלל לא... לא, אז לעשות אותם ביחד.
תוך כדי הבישול, לבשל אותם, שהפסטה מתבשלת על, על, על הרוטב הזה, זה מצוין. כי זה צורה גם. אז אני אומר, עושים תהליך של הבישול ככה, לפעמים נותנים לו תחילת בישול, נכון? תחילת בישול, ואחר כך הוא גומר איתו ביחד, זה בסדר. זה לגבי פסטה ברוטב. או, סלטים. סלטים חיים, אפילו מוחמצים, מצלימון, כל הסוגים האלו, זה נקרא לא תבשיל. אתה יכול לאכול סעודה, אני עכשיו בדרך לפה, סיפר לי מישהו, לא עליכם, יש להם מחר שבעה. נו, מה עושים בשבעה? הלכו, שאלו מישהו רב מקומי שם, אמר, לא, אין מה לעשות. זה, אנשים עושים סעודה מפסקת, תביא להם רק כיבוד. זה לא נכון. מה הבעיה? תביא להם תבשיל אחד. תעשה להם תבשיל דגים, עם לחמניות. ותביא להם שמונה סוגי סלטים חיים, מה הבעיה? אין שום מכשול. אין תבשיל אחר, מה הבעיה בזה? אז הם יאכלו עוגות, מה נעשה? סלטים חיים, חסה, מלפפון, עגבנייה, כל אלו, זה לא נקרא תבשיל, זה אתה יכול לאכול, זה מפסקת. מה קורה לגבי חמוצים? כידוע, כבוש, הרי הוא כמבושל. ופה בבית המדרש, פה, במהלך השנים, דנו בנושא דבר כבוש בכמה סוגיות. למשל, אדם שכובש בשבת, הרי זה כמבשל, כותב מרן. כמבשל, זה לא בישול, כן? אבל כבוש זה כמבושל. לגבי איסור ויתר זה כמבושל. מה קורה אדם בשבת רוצה לשים על הפלטה חמוצים כבושים? אומר, הפרי מגדים אסור. נכון זה כמבושל, אבל זה לא מבושל. מאידך, מצד שני, בתו קוף חבזיין, דין ירובי תבשילין, אם אתה רוצה לשים מאפה ותבשיל, צריך כזית, נכון? ראוי כבצה. בשביל ירובי תבשילין, בעדן ירובה, יש ער אלן, למחה, לאפוי, לאטמון, לבשולה. אז אתה רוצה לשים חמוצים. האם מותר או אסור? מרן שחרנו כותב, שכבוש נחשב כתבשיל לגבי ירובי תבשילין. ואנחנו הסתפקנו, נסתובבתי הרבה זמן אצל גדולי ישראל, שחלקם או רובם כבר לא נמצאים איתנו. מגן אברהם מביא בדין ערב שבת. מביא שבסעודת שבת צריך לאכול לפחות שתי תבשילים. זה הלכה. כל סעודה שתי תבשילים. אל תיבהלו. מה זה שתי תבשילים? כל דבר מבושל נקרא תבשיל. אכלת מטבוחה וסלק, שתי תבשילים, נגמר הסיפור. מה שאתה אוכל, עוד דגים, עוד בשר, עוד חמין, זה עוד תבשיל. תבשיל לא הכוונה סיר בישול, אתם יודעים, בשר, דגים. כל דבר שבושל, תבשיל. אני הסתפקתי זמן רב, מה קורה מי שאוכל בשבת חמוצים? האם נחשב שאכל עוד תבשיל סעודת שבת או לא? קיצור, הסתובבתי כמו סביבון, כל אחד אמר תשובה אחרת. יום אחד, נכנס לאיזה שטיבלך, גש אל איזה אברך. ושמעתי אותך מסתפק בעניין. ראית את הפרי מגדים, מה רמז בחצי מילה? למדתי, לא שמתי לב. הלכתי הביתה, פותח הפרי מגדים. כותב על המגן אברהם, עיין תו קוף חבזיין. מה הוא יפנה? לירובי תבשילין. לירובי תבשילין, מה אמרתי לכם לפני דקה? תבשיל! אומר הפרי מגדים, שלגבי סעודת שבת, מי שאכל קוגל עם חמוצים, קיים שתי תבשילים. עכשיו, מה קורה לגבי סעודה מפסקת? האם נאכל ביום רביעי, נאכל לאכול עם האורז, או הביצה והשקשוקה, נאכל להעביר זיתים קצת, או מלפפון או לא? מה יכול להיות? או כן או לא, נכון? אז יש עוד משהו. שלוש שיטות אני אגיד לכם. איך יכול להיות, יא חביבי? מה שבטוח אולי, ספק זה לא שיטה. רבותיי, לא פחות לא יותר. איך? מה הבדל בבית או תעשייתי? ואם לא מבשלים אותו, הלך עשית מקום, איך אומרים, ביתי, אתה מכיר את אלו שעושים לך? ביתי. אז בוא תשמע, בוא תשמע. מה שאתה אומר אם בישלו אותו, אז השאלה לא התחילה בכלל. לא זה מה שאני שואל. נכון? כבודו אומר, הלכו פסטרו את החמוצים. אם פסטרו, אז אין דיון בכלל, לא על זה דיבר הכתוב. נדבר עכשיו על חמוצים שלא עברו פסטור. וגם פסטור זה לא ברור שזה בישול, שתדעו את זה. אנחנו כל דבר אומרים לבן אדם, סתכל ביין, עבר פסטור. לא פשוט. שרבה פוסקים טוענים שפסטור זה לא בישול. פסטור זה לא, בישול זה תהליך יותר גבוה בהרתחה שלו. אבל נעזוב, אנחנו נוקטים למעשה, פסטור זה כבישול. בסדר? נמשיך הלאה. הבאנו בקיבה מועד שלוש שיטות. שתי שיטות כבר קלעתם. שיטה השלישית, הלכה למעשה. שיטת עטרת ראשנו רבי עובדיה. הביא יצירה חדשה. מה הביא? אומר,
איזה ירק אתה כובש? האם הירק הזה נאכל חי או לא נאכל חי? אם הוא נאכל חי, אז כבר הוא להכילה, נכון? אז מה כבשת? הוספת לו אותה? זה לא נחשב תפשיל. לכן, מלפפון חמוץ אם כבשתי, מה הדין? גמרנו, תאכל אותו בזהו. זיתים. סלט גזר כבוש. תגיד אתה רבי יאיר. אם מבשלים, זה תפשיל. גזר מרוקאי, שלכם המרוקאים. כן, נו. אה? לא, אבל דיברתי על כבוש. אוי, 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 שלא יהיו טעויות. רבותיי, אתם ברחתם מהמסלול. מה, יש פקקים? לא לרדת לשוליים. לא, אז אני אחזור. אני מדבר אם הוא נאכל חי או לא, רק לגבי כבוש. אבל אם עבר בישול אורגינל, זה לא משנה. עבר בישול, זה בישול. בישלת עגבניה, היא גם נאכלת חי. זה בישול. כל דבר שעבר בישול ממש, זה תפשיל, אין ספק בכלל. נכון ששיטת הרדבז. הזכרנו אותו פה לפני כמה שנים. זה חידוש, כולם חלקו עליו. אין לסמוך עליו, שלא תעשו טעויות, כן? שיטת הרדבז, בהלכות שבת, דבר שנאכל חי, אם בישלת אותו בשבת, לא עברת בישול מדאורייתא. אומר, בישול זה רק דבר שאתה מכשיר אותו לאכילה. אבל חלקו על הרדבז, אף אחד לא פסק אותו. כן? אבל אני אדבר עכשיו על מה? על כבוש. יוצא לפי זה, זיתים כבושים מעדין, תגידו אתם. אסור, למה? הוא לא נאכל חי. איך? חומוס זה בישול. חומוס זה בישול בישול. כן? זה ככה. עכשיו, לגבי משקאות מבושלים. מה זה משקאות מבושלים? קפה נמס. רוצה לשתות עכשיו בסוף הסעודה, כוס קפה לפני שהוא הולך לבית הכנסת, לשתות קפה עם חלב. בישול או לא בישול? בישול. איך? אבל החלב, הבנתי אותך, אתה דבר לקפה נמס, אין בישול אחר בישול. אבל גם לשיטתך, אני הולך עם הראש שלך. זה נקרא מבושל? בלכות שבת. תענה לי, אתה מתיר כי הוא נקרא מבושל? אני הולך עם הראש שלך. מה לא, זה מה שאמרת עכשיו. קפה נמס הוא עבר בישול, נכון? אז זה נקרא בישול, אז תגיד לעצמך. איפה היית כמה חודשים לא היית פה? איפה? איפה היית? היית בחול? איפה היית? מה, אתה בא רק בתשעה באב? אוהבים אותך, תבוא יותר, מה? אתה חשבנת מה הוא יעשה, אבל מה קודם כל החומר עצמו? אם אתה מחשיב אותו כמבושל, אז חזרת גם לשיטתך, אז הוא מבושל. לא, זה לא הנקודה. זה אבקה. איך? יש פוסקים שאוסרים לשתות קפה נמס עם חלב. הבאנו בקיבה מועד, אומרים, זה תפשיל? מה פירוש? ודאי זה תפשיל. מה זה משנה אם זה מרק? מרק או קפה עם חלב? זה גם מרק. זה מרק חלבי. מה, בגלל שהוא בא בצלחת וזה בכוס? אם תשתה מרק בכוס, לא תקרא לו תפשיל? הלכה למעשה, אנחנו מקילים בקפה עם חלב, בסדר. איך? יין לא יעלה ולא יבוא. איך? למה לא? מה הוא עבר? בישול? אז הוא סיים את הבישול? אז הוא תפשיל. תשמע, לא נעשה בדיחות בערב תשעה באב. אני צוחק. לא, לא מהזה. אני צוחק מהמהלך. לא שלך. אתה טוען חזק. אתה ממנה חמה, זה סיפור, סיפור זה. אבקת אורחל מביא דבר שיבשו אותו, הלך לו הבישול. יפה מאוד. אז מה אספת לו עכשיו? מים חמים אספת לו? אז מה עשית לו? אז תפשיל. יכול או לא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. אבל אתה אי אפשר, אגיד לך, גם אי אפשר לקשור את כל הלכות שבת עם זה, כן? יש הרבה הבדלים, כן? אבל זה לגבי תפשיל. עכשיו, יגידו החכמולוגים, או, יש לי פטנט. מה אתה מסבך את כל העניינים? בוא נאכל אורז, דגים. רמי, מה אתה אוהב? זה נשמע אתה אוהב חומוס, סלט חומוס. חזרת על זה כמה פעמים על החומוס הזה. חומוס, חמוצים, כל מה שאתה רוצה. ונגיד, לא לשם סעודה מפסקת. בוא, מה, בצום, ודאי לפני הזמן. נגמור, נעשה מהם האחרונים, בקעת המזון, נצא, נעשה סיבוב, נחזור, נאכל ביצה.
איך זה? יש כאלה עושים, אה? או, יפה מאוד, אתה שואל העניין. היום אתה מככב היום. אה? הוא בשפה המודרנית, מה הדדליין? אתה יודע מה זה דדליין? לכן אני עניתי לו, אתה לא מגיד את השפה הזאת. דדליין. אז מה באמת הגבול? איך? רבותיי, יש הגדרה שאומר אותה חכם בן ציון אבא שאול. צריך שיהיה שעתיים לפחות ביניהם. זהו, נעלנו את הסיפור. מה הכוונה? אתה רוצה לאכול לפני השקיעה ביצה? זו הפסקת? אתה רוצה לחגוג עם 10 תבשילים? אין בעיה. קח הפסקה שעתיים לפני. אם אתה תוך שעתיים עושה את המשחק הזה, נכנסת לבעיה שאתה אוכל שתי תבשילים. לכן הטריק הזה יעבוד רק שעתיים לפני המשחק הזה שאתה רוצה לאכול את הביצה או את המטבוחה, תגיד שזה המפסקת שלך. וזה הגיוני. כי אם לא, אז מה עשינו? איפה כל הלכה נאמרה? נוכל, נוכל, נוכל. נגיד, לא, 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 לא לשם הפסקת. אתה מחפש שיטות? שיטות יש עוד הרבה. תפתח בספר כבר, מרוב שיטות כבר אנשים נמאס להם לקרוא. הלכה למעשה, אני אומר. מה זה חייב לחם? לא חייב לאכול. תשאל על, על, על מפסקת, תשאל מפסקת של ערב כיפור, ששם יש מצווה של אכילה. כל האוכל בתשעי, כאילו תנת שעי ועשירי. שם יש פוסקים שאומרים חובה לאכול לחם. פה בערב תשעה באב, מי אמר שאתה חייב לאכול בכלל? אנחנו דואגים שאדם יוכל, יהיה לו כוח לצום. אבל זה לא צום של יום כיפור, שיהיה לו כוח להתפלל ולעשות תשובה. זה סיפור אחר לגמרי. איך? אוכל, מה הבעיה? אוכל תבשיל. מי אמר שחייב לאכול לחם? אתה יודע מה, מי שאוכל אורז עם לחם, עליו הגמרא אומרת, אני בבלי טיפשי דאח לנעמה בנעמה. טיפשים אלו שאוכלים לחם עם לחם. אתה מבין? אתם הפרסים אוכלים אורז עם לחם? רמי. אה? אתה ממתן את המורכאי. הייתי בחולון, גמרנו, עשו לך גיור. אתה יודע למה אמרתי, ערב תשעה באב, אנחנו עושים צחוק, הבנת? אבל מה זה, שיעור תורה זה ככה. הלאה. כן? פיתה עם אורז? יפה. הלאה. אנחנו עכשיו עוברים רבותיי לעוד נושא. זאת, תמצטנו את הנושא הזה, תמצטנו אותו, נמשיך הלאה. מה קורה לגבי לימוד תורה בתשעה באב? קודם כל, כלל ראשון שבידינו רבותיי, זה המפתח להלכות והנהגות של תשעה באב. כל דבר שהוא אסור מעיקר הדין, איסורו עד מוצאי תשעה באב, עד צאת הכוכבים. אכילה שתייה, רחיצה, שיחה, נעת הסנדל, תשמיש המיטה, לימוד תורה רבותיי, אסור עד מוצאי הצום. זה אסור מעיקר הדין, דין הדגמרה. דבר שהוא משום מנהג, הוא נוהג עד חצות היום. מה למשל? יפה מאוד. לשבת על הרצפה. לשבת על כיסא נמוך, זה עד חצות היום. מחצות, אין לי שב על הרצפה. אין לי שב על הרצפה. שינה על הרצפה, כל אחד שנהג שימשיך במנהג שלו. אני אומר, אצלנו בבית, אני מקפיד במות שנים. כולם יושנים על הרצפה. אבל אנחנו נמצאים בבתים רבותיי שאי אפשר לעשות את זה. הרבה בתים היום, כל המיטות האירייזר. איך תשים אותם על הרצפה? נכון או לא? אין לך מזרן לשים על הרצפה. איך, מה, תשען על סמיכה, תשבור את הגב שלך? מעיקר הדין, לא חובה לישון על הרצפה. זה הלכה. לא חובה לישון על הרצפה. רק מה? כתוב שישים איזה אבן תחת הקרית. אז יש כאלו שמחמירים, שמים אבנים כמו שצריך, אתה יודע, שהוא מרגיש את, את הבלוקים, אבל אם הוא יושב עם קרית שעלתה לו 150 שקל, והוא שם קו אבנים מתחת, זה... לא יודע. זה נראה רק בשביל המנהג, אולי זה ככה... מחילה, רבי... רב מלול, לא שמתי לב שאתה פה. רבי אברהם, לא שמתי לב שאתה פה, מחילה. אתם רואים מי יושב לידו.
כעסנו עליו לפני כמה שבועות. היה קבוע בשיעור, נטש את השיעור. ברוך היו פה. אבל הוא קיבל דש יפה, היה באשקלון לפני כמה שבועות, יוצא בבוקר מהבניין, שכן מלמעלה צועק לו, אתה צופה באינטרנט, הרב חוטה כועס עליך מאוד. כאשר אלה אומר לי, מה עשית לי? השכנים בבניין כבר כועסים, שאמרו אותה. זוכר או לא? הלאה. לימוד תורה, אסור בתשעה באב. עכשיו, מה זה לימוד תורה בוטה? קודם כל צריך לדעת אם יש חובה ללמוד תורה בתשעה באב. זו שאלה ראשונה. מה, נקרא עיתונים עכשיו? נלך לישון כל היום? יש פוסקים שפוסקו שיום חובה תלמוד תורה והם נגיע יומם ולילה חוץ מתשעה באב. אבל עמוד התורה רבי עובדיה יוסף פוסק שמי שלא לומד תורה בתשעה באב עובר על אבון ביטול תורה. חובה ללמוד תורה בתשעה באב. רק מה? תלמד את דברים הרעים. יפה מאוד. הלכות אבלות. איך הגמרא על החורבן בגיטין. יש ספר יוסיפון. יש הרבה דברים. תלמד את הדברים האלו. איוב, יפה מאוד. כל הדברים האלו, אתה יכול ללמוד. בירמיה, יש שם פרקים שעוסקים בזה, בנבואות של ירמיה. זה חובה ללמוד. אבל גם כשאתה עושה דבר שיש בו צער. אני נשאלתי, אני לא אומר שזה מצוות תלמוד תורה, אני רק אומר לאלו ששואלים, אחרי שכבר למדו, הם לא לומדים כל היום. הם רוצים עכשיו בתשעה באב להראות לילדים, אני מדבר על בתים שמחזיקים מחשבים וסרטים, כן? אני לא בא להגיד לציבור, מי שאין לו, לך תעשה, כי אני אמרתי, אפשר להכיר. שלא יישמע לגיטימציה לזה. מי שהבית שלו, בלי מחשבים, בלי מסכים, זה מבחרי האנושות, אין ספק בזה. אני מדבר עכשיו למי שכבר נמצא בתוך הטכנולוגיה, אם רוצים להראות לילדים או לבני הבית סרטים על פינוי גוש קטיף, סליחה, גירוש גוש קטיף, או על השואה, כתבנו הלכה בליבא דהלכתא, מותר לצפות בזה בתשעה באב. זה צער, הבאתי לזה ראיות מהפוסקים, כן? זה דבר לראות אותו, זה פשוט דיכאון. איך? תראי את הכל שלא רואים אותך בווידאו. שמעתם מה הוא שואל? אם מותר לראות קלטת של החתונה. תחביא אותו שאשתו לא תצפה בשיעור פה. זה מה שחסר לי. כמה הוא שקט. זה בדדה. לא הכרתי אותך. חשבתי זה בא, אתה... או, יפה מאוד. מה עם קריאת תהילים? מי שלא יודע ללמוד, קורא תהילים. מי שיודע... יש שתי היתרים בקריאת תהילים. אם הוא רגיל לקרוא כל יום תהילים, אפשר להקל בתשעה באב. או, יפה מאוד, לרפואת החולה. איך? אמרתי, רגיל. יש לו סדר קבוע, כל יום קורא 10 פרקים. או בתהילים מחולק לפי ימים, כן? יש לו את היום שלו לפי חודשי, לפי שנתי, לא משנה. זה יקרא. כן, יקרא. אבל שעת דברים, רבותיי, יש איסור תלמוד תורה. אתה יודעת את זה, איסור תלמוד תורה. ערב תשעה באב, מחר בעזרת השם, חתם סופר ועוד פוסקים פסקו, שאסור ללמוד תורה מחר מחצות. למה? פיקודי השם ישרים משמחי לב, תושבים משמחים רק בשיעור כמו שאנחנו פה נהנים ומשתעשעים. ההנאה והשמחה שלהם מובילה אותך שעות קדימה. אתה מחר אחרי צהריים תשב תלמד, כנס תשעה באב, שמח! תראו בקי במועד כמה פוסקים הבאתי, יש איסור תלמוד תורה בערב תשעה באב. הלכה למעשה, הרב פוסק לא ככה. ידע, הלכה למעשה, אבל מי שמחמיר, אלו התלמידי החכמים שמחמירים, לומדים מחר מחצות דברים רעים. אתה עכשיו לומד סוגיה עכשיו בגמרא, סוגיה בית יוסף, לומד הלכה. תראה אנשים איזה שמחת חיים יש להם. חוזר משיעור מבסוט, שעות קדימה הוא חי, פורח, נכון או לא? נכון? זה פקודי השם שמים שמחי לב. אומר, ההנאה של הלימוד, באמת ההנאה זה אחרי הלימוד. בלימוד אתה שובר את הראש להבין, אתה יצאת עם משהו ביד, וואה, בוא נה, מחיה. אומר החתן סופר, אם זה ככה, איך אני אתיר לך ללמוד בערב תשעה באב תורה? תכנס לתשעה באב, כולך מבסוט. מה עשינו? הבח, הזכרנו אותו בעבר, על אותו משקל פסק, שרחיצה לכבוד שבת, תהיה סמוך לכניסת שבת. מה הסיבה? כי הנעת רחיצה היא אחרי הרחיצה. אומר ברחיצה לא נהנים,
צריך לקרצף, לגרד, זה לא זה. ענה אחרי שגמרת להתקלח, מרוענן, כן? רענן. איך? מה מחר? לא, מה פתאום להתקלח מחר? אני אומר, סתם בדיני ערב שבת הוא מדבר, לא בתשעה באב. ערב תשעה באב? מה הבעיה? איך? תראה, מים קרים נכון, אפשר. מים קרים אפשר. אבל מוקדם תעשה את זה כמה שתה, לא חלילה בתשעה באב. אדם בתשעה באב, ליל תשעה באב, תקשיבו טוב. עם החום הזה שהולך בחוץ, השם ישמור ויציל. ואותו אדם גם יש לו נטייה להזיע, גם בעל בשר, וגם גר ליד חוף הים. כל הסיבות הוא נראה כמו מגבת זכותה שנפלה במקווה. עכשיו אומר האדם הזה, כבוד הרב, אם לא תתיר לי זה, אני בא לבית כנסת, כולם בוחים הביתה. לא, ברצינות. לפעמים הריח של הזיעה זה נורא והיום. מה נעשה איתו? אומר רבי בן ציון אבא שאול, כך הוא כותב, על בעל בשר שכולו מזיע ומסריח וכל הזה. הוא אומר, תשמע טוב, שב בבית, סגור את עצמך בחדר, גם אשתך ולדינו צריכים לסבול. תעשה שם תפילת שחרית, מנחה וערבית וקינות, ואל תבוא לבית כנסת. תפסיד קריאת התורה, ברכת כהנים, קדיש, קדושה וברכו, רק אל תעבור חלילה רחיצה בתשעה באב. תפסיד! למה אני אספר לכם ככה, בצורה קיצונית? תראו אפילו באיזה מצב, אין מצב לאדם רחיצה בר מניין בתשעה באב. אפילו מושיט אצבעו במים, זה נקרא איסור רחיצה. עכשיו, יש מקרים שמתירים. רחיצה להסיר תינופת. מה זה תינופת? חוץ לכבודכם, אדם נכנס לשירותים. מה נעשה שצריך ללמוד את זה? אנחנו עוסקים בהלכות תפילה, נכון? נגיע לפרקים האלו, שם יש שיעורים שלמים לחפור פרטי פרטים שם. זה בעזרת השם, ואני תפילה שעומד לצאת בעזרת השם כבר בשבועות הקרובים. שם סימנים שלמים על כל נושא הזה של, של בית הכיסא. אדם שלא מנקה את עצמו בשירותים כמו שצריך, לא ניכנס לזה עכשיו, מה הגדר של לכלוך בפי הטבעת. רבותיי, מעכב את התפילה. אנשים חושבים שזה משחק. הוא העיקר יצא שטף ידיים עם סבון. מה זה זה? הלכה למעשה חייבים, רבותיי, לנקות אחרי שאתם עושים, חוץ מכבודכם, צרכים. חייב לנקות עם מים. מגבונים רטובים מצוין. נייר טואלט תרטיב אותו, מצוין. אי אפשר לנקות ביבש, נקודה. רוב הפוסקים כותבים, אי אפשר לנקות ביבש. עכשיו, זה לא סתם אני בא להגיד לך עכשיו פה שיעור בהיגיינה או אסתטיקה. זה לא הנקודה שלי. הנקודה, אתה בבעיה, מעכב את התפילה. הלכה, כותבים הפוסקים, אסור לענות, אמן, עלית קטן, אתה יודע למה? הברכה שלו פגומה, הוא מתונף, הוא לא מנקה את הפית הבעת שלו. ילד קטן, הלכה למעשה כתבנו להגיד שהוא מברך, אמן. אל תגיד אמן. אמן. הוא לא ישים לב. חינוך, אמן. למה? אז זה אמן יתומה, מה אתה עונה אמן? זה הברכה שלו בגומה הילד הזה. הוא יברך, כי הוא לא מצווה, הוא צריך להתחנך, ללמוד. מה נעשה בתשעה באב? תשעה באב מותר לשטוף את פי הטבעת אחורה חוץ מכבודכם מי שהיה בשירותים, גם עם בידוש, בידן, מגבונים, מים, נייר טואלט רטוב, אין שום חשש בזה. חובה, לא מותר, זה חובה. צריך לנקות את עצמך. אדם יחליף טיטול לתינוק. שוטף ידיו רגיל עם סבון. זה תינופת. אדם אכל בערב תשעה באב, זה, אכל, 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 אכל. חוץ מכבודכם, בלילה כולו מפוצץ, קם, יקיע את הכל. פה שלו, גועל נפש, כל הלכלוך, מסכן, מה יעשה? או פתאום מדמם לו השיניים. דחוף לקחו אותו לטיפול, אחד התקשר היום, יש לו דלקת קשה מאוד, מסכן. הוריתי לו, צחצח שיניים בתשעה באב. הוא אומר לי, אני לא רוצה לתאר לך מה אני עובר אם אני לא מצחצח שיניים. צריך לבוא ניתוח, מסכן, היום מתקשר איזה מישהו. כל הדברים האלו, השטיפה של הפה מותרת בזהירות לא לבלוע אפילו טיפת מים. זה נקרא הסרת לכלוך. על אותו משקל, שיחה שהיא אחד מחמישה עינויים שאסור בתשעה באב ויום הכיפורים. מה זה שיחה? כל דבר שומני שאתה שם על הגוף זה שיחה. בסמים, תמרוקים, נשים, כל השומנים האלו, כל השמנים האלו, זה בעיה. אפשר להתבשם, זה שמנים כל זה. איך עושים בושם? כל זה משמנים. אדבר על הגוף עכשיו. שנייה. להסיר אחר קצת זה בסדר. אז אם, עכשיו, קרם ידיים, נכון? יש הרבה אנשים, אישה קבועה יש לה זה קרם ידיים בתיק וכל פעם עושה ככה. עכשיו, למה עושה את זה? נשאל אותה. ויש אחד מפונק.
אני בלי זה מרגיש גרוע. תרגיש גרוע, מה, תשעה בעבר, מה זה? צריך להרגיש טוב. אבל אם יש לו חתכים, ויש כאבים, וזה מה שמחזיק אותו, זה שיחה שמותרת בתשעה בעבר. זאת אומרת, זה נראה. אבל רחיצה, נחזור לרחיצה. יצאת מבית הכיסא, קמת בבוקר, רוח רע, נכון. מעיקר הדין, רוח רע זה באצבעות. נותלים ידיים, מה זה קשרי אצבעות? תסתכלו פה מה אני מראה לכם. החיבור בין האצבעות לכף היד. אתם רואים פה? שוטף עד לפה. עכשיו, מה אתה עושה עכשיו? תשב, תטופס ככה. תזהר, תזהר, תשים פה סלוטייפ אולי שלא ירטף. אומר החזון איש, לא להשתגע. גם אם גולש טיפה, זה נקרא קשרי אצבעות. רק אל תשפוך מראש כמו איזה, לא יודע מה, ככה. שפוך על האצבעות. חרק טיפה, לא קרה כלום. זה לא איזה נגעת פה באיזה עבירה. כן? האצבעות זה הנקודה. סעודה, מי שאוכל, אסור לו לצום. כשאנשים חולים, אסור להם לצום. יצומו, עושים עוד עבירה. כן? אז זה נטילת ידיים עד הפרק. רגיל. אותו דבר הכהנים, זה עד הפרק. אלו שנוטלים להם ידיים, הלוויים, הם עושים את קשרי האצבעות. ואם זה בכור, ונשחי מביא, אם אין לוי, בכור נוטל ידי הכהן. אז הבכור בכלל לא נוטל ידיים, לא קשרי אצבעות גם כן. המנהג הזה לא מתיר לו ליטול ידיים. אבל קשרי אצבעות, עכשיו יש מקרה על אותו משקל שאמרתי לכם, שרחיצה לא לתענוג, אבל זה רחיצה רחיצה, תשמעו טוב. הלך בצהריים לישון צהריים, קם לבוא לשיעורים פה. יש פה שיעורים, נכון או לא? יש בכל הארץ, עם ישראל רבותיי, עם ישראל חי וקיים. זה לא לתפס בלי עין הרע, כמה שיעורים בתשעה באב. כמעט מתחרה עם יום העצמאות. כן, כן, רבי ניסים אומר, ודאי, פה יש גם כן הרבה שיעורים, בלילה, ביום. צריך לנוח, לא אומר לא לנוח, אבל מה תעשו כל יום בבית? מה, סתם תשמעו את הפוליטיקה והשטיות האלו. לך לבית כנסת, תשב, תשמע שיעורים, תחכים. גם מוסר, גם אבלות של החורבן. וברוך השם, היום יש בכל המקומות. קם בצהריים, וואי, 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 פיצוצים בראש מסכן. חם בחום הזה, איך אתה יכול? אומר לי, תשמע, אם אני שוטף את הראש תחת הברז מים קרים, מכיר את עצמי. טיל. הולך למנחה ערבית, הכל בסדר. רבותיי, כתבנו בקיבה מועד, גם ימים נוראים, גם בין המצרים. וזה תשובתו של הרב נתן גשטטנר, בעל אורות נתן, רחיצה להסרת כאבי ראש, זה כמו רחיצה להסרת לכלוך, ומותרת בתשעה באב יום הכיפורים. לא פחות ולא יותר. מכניס את הראש מתחת לברז, פותח על קר, סוגר את הפה שלא יכנס לו מים, גומר מנגב עם הגבת, סירוק טיפה ימינה, וזה מותר רבותיי. למה? למה עשה את זה? למה? להסיר, לא ערני, מה פתאום אפשר? אני לא מתירים. להסיר את הכאבי ראש מראשו. זה רחיצה, כמו שרחיצה להסיר לכלוך ותינופת, זה להסיר את הכאבי ראש. זה לא לתענוג. לכן, אם אדם הגיע למצב, אבל שהוא מכיר את עצמו, שזה הדבר שיסיר לו את הכאבי ראש, אדם זקוק לכדורים, אבל מצד שני צריך לצום. אם הכדור לא עובר, טיפ טיפת מים להחליק אותו זה בסדר. הוא לא שבר את התענית. ואם יחמיר ישים במים קצת תמצית תה או משהו, שזה לא יהיה לו גם ענה כזאת, זה עובר, כי הכדור עצמו זה לא אכילה. איך? אני מבין, זה מה אתה שואל. מישהו התקשר, אומר לי, תגיד לי, עד הפס העליון אפשר? טוב שלא שאל בקבוק שתי ליטר. אני הבנתי אותך. אם זה כמות מרובה, זה בעיה. צריך לפגום את המים לגמרי. אני הבנתי אותך. יש ממש טיפה, אתה יודע, הוא שם אותו, ופשק, החליק לו. אני הבנתי, הבנתי. לא עשיתי בדיקת סיסי כמה בדיוק. עכשיו, מה עוד אמרנו? מה יש לנו פה? בוא נראה ברחיצה. לחוץ פנים בבוקר, רבותיי, אסור. מה עושים? אז קודם כל להסיר את זה נקרא צועת העיניים, זה נקרא בפוסקים. אז אם הוא באצבעות, אחרי שזה מנער את האצבעות, עם טיפה לחוט, ככה משפשף זה, זה בסדר, לא יותר מזה. רבותיי, זה אבלות על החורבן. אין משחקים בזה. שטיפת ירקות, רפואי ודאי, רפואי לגמרי. רפואי לגמרי, אין שאלות בכלל. עם מים חמים, עם סבון, מה שצריך. עכשיו רבותיי, השנה זה יום חמישי, וכבר רבים מתקשרים ושואלים, אם היא יכולה להכין בישולים לשבת. מחצות היום. זה למתחילים. המתקדמים שאלו אם אפשר מהבוקר כבר. אתה לא יודע מה שקורה היום. אז רבותיי, אסור
לבשל בתשעה באב, נקודה. מה שהתירו אחרי חצות היום, זה כדי שיהיה לאנשים מה לאכול במוצאי הצום. בפרט שאנחנו בקיץ, יום שישי ארוך. אישה מתקשרת, אני חייבת. מה, איך את חייבת? מה את עושה כל שבוע? אני כל שבוע כבר בשתיים הכל מוכן. תודה שאמרת לי את זה, אמרתי לה. אז השנה, לא בשתיים, בשש יהיה מוכן. נגמר, שקט, לא רוצה לשמוע. נגמר הסיפור. אבל התקשרה אחת, יש להם מלא אורחים השבת. לא רוצו מתי להזמין. כנראה שבת חתן בר מצווה, לא יודע מה. אין מצב, אני אשב כל יום חמישי בלילה ויום שישי, איך אני אכין לשבת? הלכה למעשה, אמרתי, תכיני משבת אחרי חצות. זה סעודת מצווה לכבוד שבת, ואין דרך אחרת, אין מה לעשות. שטיפת הירקות, התרנו לאכול. תגידו לגברת, קודם כל לשטוף את הירקות עם מים קרים. למה? מים חמים זה רחיצה של תענוג. אבל אם הירקות זקוקים למים חמים, ממש הלכלוך תפוס, איך? יפה מאוד, יפה מאוד. אמרת זה, דיברנו בשנים האחרונות לגבי שטיפת כלים במוצאי שבת לתשעה באב. אתה זוכר שנים שעברו? זוכר או לא? כן, השנים האחרונות מה היה? תשעה באב חל מוצאי שבת, וערימות של כלים, חסר לכם לא תשטוף. אז שם אמרנו לציבור, קודם כל, תשימו כפפות. יפה מאוד. אבל לא כל אישה יכולה לבשל ולהכין עם כפפות. נכון או לא? אם היא יכולה, אז אין שאלה. אבל אם קשה לה או אין לה כפפות וכדומה, אז אם זה חיוני המים חמים, לכתנו בספר כי בא מועד, גם אם מים חמים מותרת לשטוף את הכלים. סידור הבית. המנהג הזה מקורו באיטליה. מגיע החצות, מרימים את הבית כאילו יש חתונה היום. שטיפה, סדינים, מזדרים, הבית הנכנס לפני מנחה, מה זה, מה יש היום? ערב חג? ולמה עשו את זה? כותב מרן החידה, אבל תראו לשון קודשו, אני אומר לכם, דייק בלשון שלו. הוא לא אומר מותר. הוא אומר, אין למחות בנשים שעושות כך. ולמה עשו את זה? כי זה זמן לדת המשיח. והאמונה והתקווה, אז הם ככה מרימים, לא נופלים. נכון, הגיע חצות לצערנו, מה שהיה, בעזרת השם השנה לא יהיה ככה. נבשע בעזרת השם. אבל שלא נושעו, אז מיד באמונה ובתקווה, וזה ציפית לישוע, זה מביא את הגאולה, ממהר אותה בעזרת השם. אבל נשים, אם אישה שואלת, מלאכם דוגרי, אם אישה שואלת אותי, אל תעשי כלום. אל תנקי, אל תשטפי על כלום. אני אומר לאשתי, אל תשטפי, אל תעשי כלום. אם שואל, גם הפוסקים שכתבו, כתבו לא למחות בהם, מה זה לא למחות? אם עושה, אל תמחה, ומי שואלת, מה זה תשעה באב? מה זה, אנחנו עושים? מה שחיוני ללילה, נעשה? מה חיוני, לתשוף את הרצפה? לא. את המזרונים נרים מהרצפה, נכון? צהריים גמרנו, כיסאות, צדרו את הספות, אפשר לשבת, עבר חצות ישב. אבל להתחיל עכשיו לעשות דברים, לכן אמרתי, רק אם זה חיוני, יש לו ברית, מחורת בבוקר, צריך לבשל, סעודת מצווה. זה דבר חיוני, זה משהו אחר. להסתרק, גם כן מותר בתשעה באב, להרטיב את השיער, איזה שיער? לא שיער הראש. תרטיב שיער הראש, אתה את הראש. שיער הזקן או הפאות. שכאלו יש להם זונגלך. אז הוא רוצה להרטיב אותם. למה? כדי לסלסל, כדי לתפוס שיהיה מעוצב יפה, כל אחד ומה שיש לו. יש כאלו שמים מים עם סוכר, כתובתי בכיבוש שבת על זה. כן. יש כאלו עושים ככה, כדי שיהיה תפס לו טוב, זה שאלה בלכות שבת, הם יכולים לשים מים עם סוכר, כן. לא פטל רבי יוסף, מים עם סוכר. ואז זה מתייבש לו, ואז הפאה נשארת לו, בוא, איך הפאה שלו כאלו ישרות, בוא נעולמים. כמו קפיץ ברזל, אתה יכול להגיד את היד בלצרק, לא מתפרק. שם מלא סוכר. לכן לפעמים תראו אותם מוצצים את הפאות גם, תבין למה. עכשיו, מי שהולך לכותל, או הולך לבית העלמין, כאילו הולכים לכמעט המכפלה הזה, כותב רבי בן ציון אבא שאול, לא ללכת בקבוצות. שאלו אותי, מה נעשה? שכאילו מרגנים אוטובוס. כל מיני מקומות, הגבאי אומר, מי רוצה לבוא לכותל, יוצאים אוטובוס. אני אומר, לפחות באוטובוס, אל תעשו שיחות נפש. זה לא חינגה, זה לא טיול. כל אחד יוריד את הראש שלו, יקרא איכה, או יישב ישן, יישב בשקט. למה? קבוצה זה טיול, רבותיי. טיול אסור בתשעה באב. תראו כמה נכתב, כמה דיון נשפך על טיול בשבת ערב תשעה באב. תראו כמה כתבנו על זה, מרן הרב עובדיה הביא את מרן החידה, ויש איזה פולמוס גדול מאוד, האם מותר לטייל, לא בתשעה באב, ערב תשעה באב שחל בשבת. ואשכנזים מקפידים בזה, לא יוצאים לטיול.
מה זה טיול? בוא נטייל. צהריים, קיץ, נכון? יש כאלו עושים טיול, שעה, מטיילים, הולכים, עוזרים. איך? הנה, אפילו זימון, יפה מאוד. אז לשים לב לדבר הזה. תשעה באב, דעת מרן הרב עובדיה, אפשר לקרוא כותרות של העיתון, אפשר לשמוע חדשות, אבל אני אומר, גם זה נגיעה ולברוח. לא עכשיו תתחיל לשמוע עכשיו פרשנויות, כל היום הרדיו זה. יש היום קווי טלפון, יש כל הלשון, יש שיעורים, תצא, קשה לך לצאת, תשמע הרצאות. יש הרצאות, תשמע ענייני החורבן. כמובן רבותיי, זה אני אומר את זה, כי צריך לדעת את זה. יצר הרע משגע לנו את השכל בצום, תזדרד לפני שיגמר הנופש, אין מקום כבר. אתה מתקשר לבתי מלון, עונים לך. שלום, כמה עולה בבקשה? שתי חדרים? בין הזמנים עכשיו. שתי חדרים, אפשר לסגור? מה עם הצימר שם פנוי? תזדרד, זה הולך להיגמר. עוד יש לו קושיות, דבר עבד הוא שואל אותי. למה התקשרת בכלל? תשעה באב, אין לנו עסק בנופשים רבותיי. זה יום אבלות. להרים ילד קטן שאתה מתפנק איתו וצוחק איתו, אסור. זה שאלה בלכות אבלות. זה הלכה שהכי קל לי שאני בא לבתי אבלים. תכנס, רואה את האבלים יושבים, ובא איזה אחיין או מישהו קטן, צ'יק מרימים אותו, פוצי מוצי, כפרה, איזה נשיקות. עכשיו אני אגיד להם, הלכה אסור, לא ישמעו לי. אסור. אסור להחזיק ילד קטן אבל. עכשיו מה הם חושבים? שיכול לקרוא לו משהו. קחו אותו למקווה, קחו אותו למקווה. זה הלכה שהאבלים תמיד שומעים, רק שלא ישמעו אותי מה אמרתי פה. כי למה אני אומר להם את זה? כי זה אסור מצד שמחה. מה הם חושבים? סכנה, אבל נגע בתינוק, יקרה לו משהו. זה לא מיסטיקה, זה לא מנהג. זה הלכה. הלכה, ילד קטן מביא שמחה. ולכן, רבותיי, לא להתעסק עם הילדים הקטנים. ילד צורח, אתה יודע, וצריך להרגיע אותו, פוצי, מוצי, כן. אבל להתחיל להקפיץ אותו עליך, ואתה יושב על הרצפה, על השמיכה, וזה מתאים לך המשחק עכשיו. מקפיץ אותו, פו, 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 זה. משחק איתו, נשיקות, חיבוקים. זה אסור בתשעה באב. להבדיל כמו אבל על קרובו. זה מביא שמחה. ילדים, איך אומר הפייטן? ילדים זה שמחה. זה אסור בתשעה באב. לשים לב לדבר הזה. דבר אחרון, צאת הצום. שולחן ערוך כתב סימה שנקרא תקנח. למה אני אומר לו ככה? סימן, שתזכרו את הסימן. זה הכינוח של תשעה באב. לצערנו. הכינוח של תשעה באב זה עשירי באב. כעיקר שריפת הבית הייתה בעשירי בעוונות הרבים. השריפה התחילה בתשעה באב סמוך לערב. רק בגלל שהתחילה את הפורענות בתשעה באב, אנחנו עושים תשעה באב. אבל עיקר השריפה, אתם יום שישי תלכו לבריכה, אבל אתם יושבים, זה עיקר השריפה עשירי באב. אז רבותינו קבעו לנו מנהגים, כל המנהגי האבלות ממשיכים בדירוג, חלק עד חצות, עד הערב. השנה זה יותר קל, למה? תפשים פי ג' יחול מוצאי תשעה באב, מתי יחול? יום שישי. אז הלכה למעשה רבותיי, כיבוס, בגדים מחובסים, מקלחת, תספורת וגילוח. שימו לב, אמרתי רחיצה, מותר השנה במוצאי הצום. יצא תשעה באב, חזרת מהבית כנסת, אכלת סעודה, או קוסטם, עוגה, לא משנה, לך תעשה מקלחת, תירגע, וזהו. שירים, הכל התרת לנו, שירים אסור לשמוע. כל מה שהתרנו, יש לו קשר לשבת. צריך להכין בגדים, צריך לחבס, צריך זה, צריך להוציא את הבגדים לזה, גם, כן, זה בסדר. מקלחת, מקילים, אפילו יש כמו מחמירים במקלחת, רק לכבוד שבת, כן? אבל אפשר להקל בזה. אבל שירים, מה הקשר שירים עכשיו? עד מתי? עד חצות היום. יום שישי בחצות היום, מותר לשמוע שירים. והמחמיר, עד כניסת שבת. מה עם בשר ויין? פה אשכנזים, מקלים והספרדים מחמירים. הספרדים, מה אתה רוצה? לפחות בכינוח מחמירים. עד התשעה באב הם החמירו מי"ז בתמוז. עכשיו בכינוח הם מקילים. הם אשכנזים, מותר להם לאכול בשר בחצות היום. רוצה לאכול צ'ונט בשרי, תואמה. או קובה, כן? זה מותר. ספרדים, אסור להם לאכול בשר, רבותיי, עד כניסת שבת. אין, לא שווארמה, לא עוף, לא בשר, עד ליל שבת בעזרת השם. יהי רצון שנזכה בקרוב לשמוע שופרו של משיח. אנחנו חלילה וחס ניפול ברוחנו רבותיי. לומר את המספר של השנים, אתה יכול להתעלף. 1,900
955 שנה. אז מה, נואשנו? חלילה וחס. אנחנו באים במכה האחרונה בעזרת השם. אין ספק. כל האיתותים והסימנים שאמרתי לאחרונה, אני צריך לבדוק את זה. דברים מדהימים קורים בכותל. כן, מישהו כמה אמרו לי דברים מתועדים בווידאו, אני לא אומר לציבור, כי לא בדקתי את הסיפורים האלו. כל מיני דברים שנכתבו לפני 500 שנה ורואים את התיעודים שלהם שמשנים מציאות בתקופה האחרונה. אבל אנחנו רואים משתבח שמו, איזה חסד השם על עמו ישראל. רואים איך הקדרה רותחת ומתרתחת מכל הכיוונים, מבית ומחוץ. כל מה שאתם שומעים היום, זה להסיר את הזוהמה מבפנים. אל תיבלו ממה שאתם רואים בלגן, מדינה לא מדינה. אנחנו, אין לנו חלק בסיפור הזה, רבותיי. זה מבחינתי, אני אומר משפט קיצוני, אל תכעסו עליי. זה כמו שתגיד לי, בעזה, הג'יהאד והחמאס נלחמים. לא מעניין אותי. הם פה בממשלה, במדינה, זה לטובת הסעיף הזה, לא לטובת הסעיף, שתיהם מרימים יד בתורת משה. כל הבית משפט הזה כולו, אם לטובתו או לא לטובתו, מישהו הולך לבית משפט, פסול מלהיות שליח ציבור. מרימים יד בתורת משה, אז מה אנחנו קשורים לחגיגה הזאת? יהיה סעיף, לא יהיה סעיף, מה מעניין אותנו בכלל? ואם יהיה סעיף לטובת נגד בית משפט, אני נגד בית משפט או לטובתו, אין לנו חלק איתם בכלל. אם אנחנו ניגרים לשם חס ושלום, כי נאלץ בן אדם. אין, אנחנו לא קשורים לסיפור הזה, רבותיי. אל תביעו דעה, זה לא מעניין בכלל. אנחנו לא קשורים לזה. לכן, מה שמחממים ועושים לא קשורים לזה. מה קורה? פה זה חשבונות שמיים, אנחנו רואים פה דברים. אחים שלנו שמסכנים הוציאו אותם בימים האלו לפני 18 שנה, נהיינו חולים מרוב צער, מי שזוכר. נכון או לא? גירוש גוש קטיף. תראה היום איך מה הם עוברים פה. תראה את הצביעות שלהם. אז מישהו הלך, עשה הפגנה, השביט את העסק. מישהו, תגידו לי, פוקס ואוטו סנטר וכל אלו, הלכו, השביטו שעתיים כמחאה לטובת אחינו מהצפון, מגוש קטיף. לא עניין אותם צבועים האלו. פתאום עכשיו, כן, הזדהות. העם נחרב, אנשים נחרב להם החיים, לא אכפת לכם. זה מה זה צביעות. ומעל הכל, הם נהיו חרדים יותר מאיתנו. אתם יודעים איפה הם יותר חרדים מאיתנו? אני אגיד לכם. החרדים פה 70 שנה, מה צועקים לחרדים? יפנאטים, קיצונים. תחליק טיפה, מה אתה מתעקש? מה אומר רבי עובדיה? אם אני משנה טיפה, מחר נהיה רפורמים, נכון או לא? היום הם חטפו את זה בפרצוף. תתפשרו על הסעיף הזה, מה קרה? כל הרפורמה קיפלו אותה. אם נתפשר בקצת, מה יקרה מחר? הכל ילך. זה מה שהחרדים צועקים 70 שנה. הם יותר חזקים מאיתנו. אתם אמרתם להיות עקרונים, אתם עקרונים יותר חזקים, יותר, יחריבו את הכל, יסרבו והכל. זה רק להראות לכם כמה צביעות שאין תורה כי צדיקים הלכו בם ופושעים יכשלו בם באותה נקודה. לכן אנחנו אוהבים את כל עם ישראל. אני מדבר ברצינות עכשיו, זה לא משחק מה שאני מדבר. אלו אחים שלנו. מה שהם רבים ביניהם, מה זה? לא קשור אלינו בכלל. לא קשור אלינו בכלל. אין שום שנאת חינם. הם רבים פה על שמנת, מי אוכל אותה, מי ישלוט. אנחנו הספרדים נשאר עבדים שלהם, או של אלו או של אלו, זה לא משנה. נמשיך לעבוד 28 שקל לשעה, לא נהיה מנהלי בתי חולים, לא מנהלי באוניברסיטה ולא שום דבר. נשארו כל הציבור הימין עבדים, לא יעזור להם. אז לכן אל תתערבו והכל יהיה בסדר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי הקשיא אומר, רצה כתובות דקות ישראל.